תראה, בן אדם הזמין מונית, לא רוצה לרדת. אהלן גבי, בוטק, מה ענייני? לא, על הכיפק מישהו הזמין מונית, אני מחכה לו, עוד לא ירד. להתראות, תהיה בריא, דש לאישה! זבל חרא שקרן כלב. שבועיים המקדחה אצלו. אורן כ-18, אני בסוקולוב 84 ברמת השרון. תגיד, מתי אמרת צריך להיות הבן אדם הזה? לא, תגיד לי, מה, אני כלב שלו? אני פרייר, אני כבר פה שעה. מה זה? להיות אורן. הנה הגיע, כנס. לאן זה? אולפן הרצליה, נורא מהר. אולפן הרצליה בהרצליה? לא, בחולון. מה, יש אולפן הרצליה גם בחולון? לא, סתם צחקתי. לא הבנתי. בדיחה, נו, אמרת אולפן הרצליה בהרצליה, אמרתי לא בחולון, כאילו, איפה יכול להיות אולפן הרצליה? עזב עכשיו, ניסוע לחולון? הרצליה. לאולפנים? לאולפנים. אז תגיד, מה, אתה מתעווז עליי, יש זמן אליך? אני מתעווז עליך, קצת הומור. אתה חמור, מה אתה? יש בעיות עם המנוע? מנוע מרוקאי, בחיין, אתה לא שומע? יד רבק, תראה אם דרסתי סוס מאחורה. לא, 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 אני חושב. אמרתי לאום, אל תזכן, אל תעבור מאחורה עם עגלה. אין סוסים, סער. תראה במראי בפנימי של המראי. אין במראי סוסים. בזוויתי של המראי תראה, נו. תגיד, הפטרה שאני אזרוק איזה חבילה בדרך? איפה? פה ליד. איפה פה ליד? פה, נתניה. מה נתניה? אני צריך להרצליה. לא, יש קיצור חדשה, אתה עולה אלינו, דרך נחל פולג, ממשיך ישר, איפה המחלוף? המחלוף. המחלף. לא, אברהם מחלוף, אתה לא מכיר אותו. גר שם, אז בפזנון של הפינקק, ימינה. איפה הפזנון של הפינקק, ימינה? הפזנון של הפנקק? לא, אתה מתקן אותי, זה לא נשאר מגעיל. אותו דבר, גועל נפש. ימינה, קיבוץ מרמוטה, שתזורק את החבילה. לא, אני צריך להרצליה, אתה לא שומע. לא צריך. חשבתי 3 שעות במונית, שמעת אותי עם קטרר? מה זה קשור, לא טוב לך, תעצור לי פה, אני אקח מונית אחרת. בוא נעשה, אני אומר לך שאני מעל את המצלב של ידי חתניה. אני אומר לך, אתה שיד הרחסה, אתה, אני אומר לך, אתה יותר לפני נפייסים. אני אומר לך, אתה בדיוק מה שכתוב בתורה, וכי אדם לאדם זמן. קצת תרבות, אורך רוח, אורך נומס. מה זה אורך נומס? אורך נומס. מה זה אורך נומס? איך אני יודע? מה זה? כוס נס קפה ארוך, אני יודע מה אתה. אתה רוצה לתת בזבורה? לא צריך, על הכיפה. סגור את החלון. קש, זה חשמלי. תמיד אני סוגר את החלונות ולא מופעיל מזגן. למה אתה לא מופעיל מזגן? זה מונית שלי, מונית שלך, אני אומר לך מה לעשות. מה זאת אומרת? אני לקוח של התחנה, מגיע לי מזגן. יפה, אני נולדתי בארץ, מגיע לי דירה. קיבלתי דירה? קיבלתי עמה בעיני. חם פה. חם פה, מה לעשות? שים פה יד. לא יצא כלום, נכון? נכון. סבלנות, תכף תזיע. שבע לך בקושי, אני עובד מהבוקר, שורפות לי עיניים פעם, מהפחד לא קמתי. מה קרה? ראיתי סרט מפחיד בכלבים. בכבלים? בכבלים, סליחה. איזה סרט? סרט של ספולבורג. של מי? ספולבורג. של סטיבן ספילבורג? סטיבן ספילבורג? ראיתי סרט של סטיבן ספילבורג. הוא יודע אנגלית, יעני. איזה סרט? סרט עם החיות, איך קוראים לזה? פארק אבו לעיורה. ראית את הסרט? שבע לך, כל שפן 4 מטר. 4 מטר גודל שפן, איפה הביא דבר כזה? שפן זה דינוזאור. זה סלום הזאור. אתה רוצה עם או בלי? או בלי מה? מונה, יעלה יותר עם, תאמין לי. כמה עולה בלי? כמה בדרך כלל אתה משלם? כמה בדרך כלל אתה לוקח? כמה בדרך כלל אתה נותן? כמה בדרך כלל אחרים נותנים לך? פה הפתעת אותי. כמה בדרך כלל אתה נותן לאחרים? מה זה? 50 שקל נסגור? 50 שקל להרצליה? 20 בסדר? 20 בסדר, אתה קופץ מ-20 ל-50? ניסיתי, לא הלך. אפרופא, אני מפריע לך? אפרומה? אפרופא, אני מפריע לך? כשאני מדבר ואתה עונה לי ואני משיב, אתה מפריע? כן. אז אני לא אדבר. תודה רבה לך. אז מה אתה אומר על ההסכם שלום? מה? ההסכם שלום אתה בטח בעד. למה? לפי המשקפיים המטרמחיות האלה אתה נראה לי בעד.
איפה היית בצבא? אני בלהקה צבאית. הנה, כולכם ג'ובניקים חרות. איפה אתה היית בצבא? בבית. יש לך בעיה עם זה? עושים מה שאני אעשה מה שאני רוצה, חביבי. עלית לי למונית, עלית קנית אותי, אני יש לי ארבעה ילדים לגדל, כולם באמריקה. הוא אומר לי מה לעשות את זה. אני אתעצבן אפילו בבחירות האלה, אני אצביע המפלד. מה? המפלד עם הכיפות סרוגות. המפדל. מה, הוסיפו למד? תמיד היית שם למד. אז מה אתה אומר על הסכם אוסטר לא? הסכם אוסטר לא. כן, זה שפרס חתם עם אבו זבו. אבו מאזן. אבו זבי. אבו דרבו. עם הרבו. אני אגיד לך את האמת, אני בעד הסכם. מצד שני אני נגד הסכם. תמיד הראש שלי? לא. אני מתעת עצמי, מה אני אומר? אני בעד לתת להם את עזה. פחד שלי שתתן להם את עזה, אחרי זה גם רצו את ירוחם. יריחו. יריחום. לא, אמרת ירוחם, זה יריחו. ירוחם, יריחום, שיריחו אחד לשני בחייך. שקל לא ראיתי מההסכם הזה. הנה, עכשיו תפוס חזק. עכשיו אני יכול לתפוס חזק, אני עוקב. אני עוקב הבא סלמן. לא, פס לבן, תיזהר. מקופתה בשבילי זה בגדר המלצה. אתה לראות את מי עקפתי? עכשיו שאני מסתכל במראי, הפרצוף שלך נראה לי מוכר. כן? כן, הפרצוף שלך נראה מוכר. יופי. אתה לא יודע מהתוכנית הזו, אה? איזה תוכנית? צעירים חסרי מנוע. לא, חדה. איך קוראים לך? מאיר. בנאי? לא, לא. יוסי בנאי? לא. יובל בנאי? לא. תסתכל טוב. אורנה בנאי? לא. וואי, איך... תראה. חנן יובל? לא. חנן גולבן? לא, תסתכל טוב. וואי, רבק, חנן אשראוי? לא. המראה מעברתת אותך. תן לי רמז, רק שם פרטי ושם משפחה. מאיר סוויסה. נכון, ומשפחה? סוויסה, מכיר אותך. אתה נשוי לשושנה דמארי. לא, לבת שלי יפה יפה. זהו, בטלוויזיה אתה נראה יותר גבוה. אתה תמיד ככה משקפיים ופאה? למה? איזה פאה? מהנחיר. תקרב בבקשה, בבקשה קדימה, הנחיר. אל תדאג, זה מונית באמצעות הלוויין. תגיד לי רגע, אתה עם הבידורים, אה? כן. לא זיהלתי אותך בהתחלה, נשבע לך. ספר בדיחה. עזוב, בחייך. בדיחה איך? נוסע פעמיים לקריית ארבע. לא הבנתי. לא נתפס. ארבע ועוד ארבע זה שמונה, קריית שמונה. הבנת? זה משחק מילים כזה. Double meaning. Virtual reality. Physical immortality, שמעת על זה? תגיד לי מה קרה, אני ביקשתי לך הלוואה. אמר לך, ספר בדיחה, מה אתה מורטליטי? אמרתי לך, לא הבנת. עזב אותי, מה אתה עכשיו, אני נהג טמבל? איך נסע גרוזיני, מתי הוא נסע? מה זאת אומרת? נסע בלילה באוטובוס. אין אוטובוסים בלילה לקריית ארבע. אוקיי, אז נסע במונית. איזה מונית, אני מכיר את כל הנהגים, מי לקח אותו? לא יודע, זה בדיחה. אז מה אתה סתם זורק אינפורמציה, מה אתה? איך הפתיחה, אתה בא אליי בתענות. עזב אותי בחייך. אני אותי לאולפן, אני כבר... מי יכניס גרוזיני בלילה לקריית ארבע? יש שם ילדים קטנים. לא יודע. אז יש גבול, מה זה סיוד ברחוב אלה? מה קרה לך? היית אומר לי לקחת גרוזיני לאשקלון, לא היית שומע ממני מילה. למה אשקלון? שם אין כבישים, הכל שבילים, שבילים, שבילים. היגיון, אדוני, אתה לא מדבר עם... יש לך במקרה ברפרטואר שלך איזה בדיחה מצחיקה? כן, פרסי כשאוכל גלידה, מה הוא שר? מה הוא שר? שלא ייגמר לעולם. זאת הבנת? הרב אותי הגרוזיני פעמל קריית ארבע, אבל מה? עכשיו נפל לי הטלקארט, גדול. עקי רגע. אורן, כ-18, התנחס לי יושב לי במונית, אני אתן לך רמז, מאיר בנאי. סוויסה. הבן של שושנה דמארי. עשוי לבת של... הוא הבת של שושנה דמארי. יפה ירקוני. דבר איתו, דבר איתו, דבר איתו. זה הסדרן, תגיד לו, יעד רמק, הוא לא יודע, תגיד לו. אהלן. שמעת, גם לא יש אסמה, כן. לא, אבל סיפר לי בדיחה, תשמע רגע, נשמע לך, מזל שהאוטו נעון, התפזרתי לחלקים. נשמע את הבדיחה. איך גרוזיני ופרסי נוסעים ארבע פעמים לקריית שמונה, אוכלים שמונה פעמים ארטיק. למה שלא יגמר ארבע כפול שתיים, מגלידה לעולם.
ונחמו, תראה מי פה, בן שיטרית. סוויסה. אח של גבי גזית, הבן של רבקה מיכאלי. שושנה דמרי. יפה ירקוני. יפה ירקוני. ירקוני, הוא טעה. גדול אתה, נשבע לך. בוא נאבד פקס אתה פה מהטלוויזיה. מה? יש לי שאלה, הרבה זמן מטרידה אותי. הייתה פעם בערוץ 2 תוכנית בערבית עם הבחורה, למה הורידו את זה? בערוץ 2 בערבית? כן. איזה תוכנית בערוץ 2 בערבית? מרגול, מרגול, היה מרגול. מרגול בערבית? בערבית, יפה. מה פתאום בערבית? בערך, מה אתה יודע? איך הגעת לי? כל פעם אני פתח טלוויזיה, תפק, חרטה, חמסה, חמאס, כל זה, מה זה? טוב, זה סלנג כזה. מה זה? סלנג. מה, הוא בארץ? לא סטינג, סלנג, סלנג. לא מכיר את שניהם, לא שמעת. לא קורא הרבה עיתונים. אתה מכיר את מרגול, אה? כן. היה לך משהו איתה? מה אתה מתכוון? היה לך משהו ספציצי איתה? לא היה לי שום דבר ספציצי עם מרגול. גלי עטרי, אתה מכיר? מי? גלי עטרי. גלי עטרי? כן. גלי עטרי. יש לה אח עובד ברדיו, שוש עטרי. זאת אחותה, שוש. אח שלה. לא, לא, שוש זאת אחותה. מתי עשת ניתוח? איזה ניתוח? שוש. שוש, לא ססון? לא ססון, שוש. שבתי ססון. גלי עטרי פעם הייתה בלהקה של תנובה. איזה להקה? של תנובה הייתה, בלהקה של תנובה. חלב ודבש? כן. כן. על השיר, על הו לו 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 לו. אתה לא יכול להגיד הללויה? לא, אני דיסלקטי, לא יכול להגיד הללויה. אז אתה מכיר גלי עטרי? מכיר גלי עטרי. היה לך משהו איתה? לא היה לי שום דבר איתה. לא נתת לה בראש, שום דבר. רוצה לתת בזמורה? לא, תודה. לא צריך. עשינו פעם סרט ביחד. באמת, איזה? אבא גנוב 16? זה אחלה סרט. דיזינגוף 99. אמרת לי לנסוע על אולפני הרצליה, לא? מה אתה רוצה? שאני אחזור לדיזינגוף 99? ובאמת אני מאחר לאולפן, תעשה לי טובה, באמת. עשה לי טובה, נתק איתי מגע, ברצינות. אתה רוצה לדבר איתי באמצעות עורך דין, אין לי כוח אליך. תגיד, את שלמה אתה מכיר? איזה שלמה? קרצי? ארצי. ארצי, קרצי. כן, נו. כן, זה שבזק לא שולחים לו ספרי טלפוני, פוחדים שהוא ילחין את זה. זמר, יש לו שירים, רק השבק יודע מה הוא רוצה. מה זה, תרקדי, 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 תרקדי. אשתו לא עובדת? אתה מדבר על שלמה? על כספי. איזה, מתי? מתי, מי זה מתי? כספי. כספי, העורך דין? לא, הזמר, מתי כספי, הזמר. אה, הוא שני אפיפיור בצירות. מה אתה רוצה לדעת? טופז. איזה, מהסדרה בספרדית? לא, זה שיש לו ילד בכל מקום בארץ. טופז. כן, דודו טופז. כן, מה איתו? היה לך משהו איתו? מייקל ג'קסון שהיה בארץ. נו? היה לו משהו עם אורן הקטן? לא יודע. ועם סולימן הגדול? לא יודע, מה אתה רוצה ממני? אתה בטוח שאתה מהרבנה? תביא אותי לאופן. טלוויזיה אתה רואה לפעמים? מה זה? טלוויזיה אתה רואה לפעמים? כן, טלוויזיה אני רואה לפעמים. יש את השמן הזה שב באמצע מעגל בלבל אנשים את המוח עם זונות ורבנים, איך קוראים לו? דן שילון. יש לו עוד אח דן שילון. לא, לא, זה איגל. גם דן שילון. לא, זה איגל. אני מכיר אותם, שניהם שמנים בטטה, אתה אומר. מה הקשר? זה דן, זה איגל. בסדר, לא זה הוויכוח. השני יש לו תוכנית צפלופים. איך? צפלופים. פספוסים. אה, שינו את זה? למה? אז בתוכנית הזה יש את הבחור הזה, נכון? איך מחזיקים אותו בטלוויזיה, דבר כזה? מה זאת אומרת? אתה מסתכל עליו, אתה אומר, תראה מסכן, פיגוע מוחי. למי אתה מתכוון? צפניה. יצפן? איך? אלי יצפן, זה מה שאתה חושב עליו? להחזיר אותו לסורי, מהר, מה אתה חושב? קח את המוח שנושאים במוח של ציפורי עפה אחורה. אתה מכיר אותו טוב? מכיר אותו טוב מאוד, במקרה הוא השותף שלי. לבריאות. מה אתה אומר להחזיר את יצפן לסורים? I don't speak Hebrew. מה זה? תמיד בסיבוב חד אני יוצא מהחלון של המונים. תכין 20 שקל, 40 שקל, הגענו לתניה, שמת חבילה בחזר. ציון! הלו! הלו! ציון! תגיד לי, אתה נורמלי, נהג? תחזור אל המיד, מחכים לי בהרצליה. בחייך, נו. מה זה, אתה תוקע אותי באמצע נתניה, מחכים לי באולפן, הלו! אולי, אולי, אולי. אני אתלונן עליך במוניות אורן. תתלונן, אני בא לחברה.